תת אומרת שמה הגמרא, אין הקדוש ברוך הוא משרה שנתו על עם ישראל עד שיכלו שופטים ושוטרים רעים מישראל, עד שיכלו השופטים והשוטרים הרעים מעם ישראל. עד אז הקדוש ברוך הוא לצערנו הרב לא משרה שכינתו על ישראל. קשה לו להשרות שכינה על עם ישראל. בעבור מה? בעבור רעות שנמצאת. בעבור כאלה שמתאים את הציבור, מתאים את העם. בעבור כאלה שמוכרים לוקשין לעם, מוכרים להם שטויות. ארגון הידברות מוכרים לך טלוויזיה לאנשים. טלוויזיה. כל גדולי ישראל הוציאו חרם גם לפני עשרות שנים על הטלוויזיות. אתם מוציאים, מוכרים טלוויזיות לאנשים בעם ישראל? בלי בושה? טלוויזיה? הכשירו את השרץ? כל גדולי ישראל הוציאו חרם על הטלוויזיה. והבו במייסה הכי גדול שיכול להיות, מה אומרים לאנשים? זה מיועד רק לחילונים. אנחנו מכירים ברמה האישית. אנשים גילינו עכשיו, בחודשים האחרונים, אנשים חרדים שהכניסו את זה לתוך ביתם. שמהיום שניסו והתחתנו באותם חרדים ובעלי תשובה גם, לא הכניסו את הדבר הזה הביתה. אחרי 11 שנים הכניסו טלוויזיה הביתה באצטלה דרבנן. באצטלה של דבר הזה שכביכול הוא מותר. מי יתיר את הדבר הזה? ולא תביא תועבה אל ביתך, והיית חרם כמוהו. שקץ תשקצנו, תאהב תתאהבנו כחרם. כותב בעל התורים חרם, אותיות רמח. שמישהו יש לו את הנקודה הזאת שהוא עובר על דבר הזה והוא מביא את התועבה אל ביתך, מתמת רמח עבריו. את כל האיברים של הגוף שלו הוא מתמה. מי שמכניס את הדברים האלה לבית שלו. להביא את העבודה זרה לתוך הבית שכל גדולי ישראל אמרו לו, ואנשים באים מוכרים את זה, ושיחות של נשים, ויש מרעיין ששואל איזה מרועיין, מביאים לשם אנשים בחילונים גמורים, מרעיינים אותם, זה תראה את מי אנחנו מביאים, נותן לך, תשמע, שואל אותו, מה אתה, המרעיין עם כיפה לה על הראש, שואל את החילוני הגמור, איזה שחקן, שואל אותו, מה אתה? אתה זרע קודש, כביכול פרו ורבו, והמצווה הגדולה, או השם ישמור זרע לבטלה? אומר, לא, זרע לבטלה, חס ושלום, השם ישמור, ככה אומר הבן אדם. זה מה שאומר בן אדם בטלוויזיה, אצלהם בערוץ. אישה מדברת עם נישה, שיחות נשים, זה מה שמראים לכולם. זה תכניס אליך לתוך הבית, יישב תרבות הפנאי? איפה היה בעם ישראל תרבות הפנאי? זה מה שאתה רוצה להרגיל את הדור הזה? זה מה שרוצים להרגיל, לא מספיק מה שקורה? לא מספיק כמה חולה שקורית עם כל האינטרנט וכל הדברים וכל מה שקוראים לאנשים, לא מספיק? גם את זה הכניסו? ואין זב או מצורע שיכול לבוא להגיד שהדבר הזה הוא אפשרי הדבר הזה. אין זב או מצורע שיכול להגיד דבר כזה. ומי שזה לא יהיה. ולא משנה שמות, ולא משנה רב, איזה שם שזה לא יהיה. על דברי תורה, משה רבנו לא יכול לעבור. משה רבנו לא יכול לעבור. אז מישהו בא ו... מרשה לעצמו לעבור על דברי תורה? זה מה שמרשים לעצמם אנשים? מביאים בדרנים, צחוקים, לגלגל אותך מצחוק? הופעות, לעבור ולעשות בידור לאנשים? שיהיה להם מצחיק, להצחיק אותם, שיהיה דחקות, צחוקים. מה זה, לצנות? ארבק, לא מקבלים פני שכינה, אומרת הגמרא, סוטה מבית אומרת שם הגמרא. חנפנים, לשקרנים, מדברי לשונרה וליצנים. לא מקבלים פני שכינה. זה מה שאתם באים, מרגילים אנשים? צחוקים, הפעות סטנדאפ, תבוא שירות תורה, כל הזמן תצחק ככה כמו לצן? זה מה שרוצים? מודעות, הפקה גדולה בגיאורגיה, בבטומי, גיאורגיה. אמר לנו יהודי אחד, מה זה? עיר נמל, כמו אילת. קזינו, חוף, פריצות, קזינו עם בכל הבתי מלון כמעט. לשם לוקחים אנשים, מביאים לשם רבנים גם, יבואו לשם גם הרבנים, להראות לך כאילו זה שרץ, כאילו זה כביכול טהור, תארים את השרץ, לשם לוקחים אנשים, ככה אתה, זה מה אתה רוצה, זה לקרב יהודים לאבא שבשמיים? מה זה? זה הדבר, זה מה שהשם רוצה? ככה השם רוצה? אי אפשר לבוא לשנות את התורה, לא תהיה התורה הזאת כשני תורות אמרה הגמרא, יש תורה אחת. מי שחושב לעשות את האחרת, אז הוא מגלה פנים בתורה שלא כהלכה, ואין לו חלק לעולם הבא. אין לו חלק לעולם הבא. גדולי ישראל הוציאו חוצץ, אתה רק הרויות?
נשים וגברים, נשים שמות את התמונות שלהם, אתרי היכרויות, בנות ישראל, תמונה שלהם שמה? כמה סוטים יושבים, שוטפים כביכול, באים ומסתכלים בעיניים שלהם? יעשו את זה מותר. הדבר הזה כביר, מי יציר? מי יתיר את הדבר הזה? בעם ישראל לעולם אין דברים כאלה. תמיד יש גוף שלישי שמחבר, שטחן, שטחנית, בין המשודר למשודכת. לעולם אין קשר ישיר בין אחד לשני. יש דברים שיכולים לפגוע אחד בשני, אז מעבירים, אם לא נראה השידוך למשודחת, או לא נראה משודח, מעבירים מסר עקיף שלא ייפגע, לא אומרים לא לבן אדם בצורה ישירה. שלא לדבר על גדרים שנפרצים. כל הפורץ גדר ישכן ונחש. גדרים שנפרצים, פורצים גדרות בעם ישראל? צעקה גדולה ומרה כבר מתחיל להיות מהדבר הזה שהוא גם ככה באיחור. בושה וחרפה, ומוציאים, ורבנים מדברים, ומוציאים חרמים, ומוציאים, אומרים להם כולם, אותו דבר, ממשיכים בדרך שלהם. ממשיכים בדרך שלהם. בנות ישראל, אתה שם תמונה, כל זה ומצורה, רוצה לבוא ולראות, כביכול, לראות איפה היא זה, וקח את הטלפון שלה, צצל אליה, עשה אליה, דבר איתה, ואיסורי, איך אמר איזה יהודי אחד, אבל התחתנו משם כבר כמה וכמה זוגות. רצון השם, מצווה הבאה בעבירה אינה מצווה. אני לא רוצה פעם אחד, פעם אחד, וקרה הרבה יותר מפעם אחד, איזה משהו יתקרב ויהיה שמה, ויהיה שם איסורי קרט, ויהיה דברים של אביזריו, אפילו לא גילוי עריות, אפילו אביזריו די גילוי עריות, זה לא רצוני. היינו בגמרא מסכת סוכה דף כ"ט עמוד ב' לעניין לולב וגזול. היינו בגמרא מסכת בבא קמא דף צדיק ד' אומרת שם הגמרא. ועוד מקומות בש"ס. מצווה הבאה בעבירה אינה מצווה לעולם. לעולם אינה מצווה. זה מה שעושים, זה מה שמראים לעם. כל אחד, העיקר, אלה פוסקי הדור נהיו. אלה פוסקי הדור נהיו, השם ישמור. השם ישמור. רפורמים מתנהגים ככה. רפורמים מתנהגים ככה, זה לא תורה. זה לא תורה ולא רצון השם, וזה לעולם לא יהיה רצון השם. ואף אחד, מי שזה לא יהיה, ואיזה רב שזה לא יהיה, ואיזה שם זה שזה לא יהיה, זה לא משנה בכלל. יש תורה אחת, שזז ממנה שמאלה ימינה מהתורה הזאת, מי שזז מן השמאל לימינה, לא יעזור לו שום דבר. ברגע אחד, לא משנה כמה זכויות, זיכוי רבים, הכל, איזה זה, זה, זה רצון השם, זה זיכוי רבים? שיעורי תורה לנשים? אתה רב עומד מוסר שיעור תורה לנשים? אתה לצן אחד כמוך, אתה לא רב. אתה לצן עם כיפה וזקן על הראש שלך. פונפון אדום על אף חסר לאחד כמוך. מי שאתה לא תהיה. שיעור תורה אתה עומד מוסר לנשים? מי אתה בדיוק? מי אתה בדיוק? מי אתה? אין שולחן ערוך? מרן לא כתב סימן העיני שם, לא כתב מרן? איך יקרא קריאת שמע ויאגה בדברי תורה שלא יהיה טפח מגולה ושיער מגולה וכולו, ויזהר בזה ושלא יראה ערווה ושלא יראה מקומות כביכול שהם כמו ערווה? שיער באישה ערווה, כמו שאמר גמרא מסכת ברכות דף כ"ד, שיער באישה ערווה, טפח באישה ערווה, זה אין, פתאום אין תורה. אתה עומד מוסר שיעור תורה לנשים? מי יתיר לך את הדבר הזה? מי יתיר את הדבר הזה? לכן שומעים על כל מיני רבנים וכל מיני דברים, פתאום ההוא עם אשת איש, וההוא עם זה, וההוא עם זה. איך זה קרה? פרצת גדרות, מה חשבת? מה חשבת? מי שיתעסק עם התורה הזאת, עם בורא עולם, בורא עולם ישרוף אותו. בורא עולם ישרוף אותו מי שיקם לו את התורה. מסכן הוא והילדים שלו והנשים שלו והבית שלך. שלא יבוא לך, תביא לך את המחלות בגופים של המשפחות שלך, תיזהר. תעצרו מיד דברים שהם מפך רצון השם. שלא תקבלו סרטן ואת המחלות הכי קשות בגוף שלכם, מי שיתעסק לא נכון עם התורה. יהודים אחרים שהם, בעוונות שלכם הם סובלים. יהודים טהורים, שבעוון שאתם מורידים את העם הם סובלים. שיש יהודים טהורים בעם הזה. ואתם במקום למד אותה את הדרך הנכונה, אתם מתאים אותם. ומראים להם את זה בצטלת דתורה ודרבנן. בורא עולם לא סולח ולא יסלח ולא ימחול למי שיבוא את התורה שלו. מי שיתעסק איתה בצורה לא נכונה. מי שיבוא ויחפש את הכסף ואת הנשמות התורות האלה שמחפשים כביכול וישוק את כספם ואת כיסם. בורא עולם לא ימחל ולא יסלח. להתעסק עם הילדים שלו. מי שמתעסק עם הילדים שלו, סופו יהיה רב אמר. מי שיתה יהודים מדרך אמת לדרך הכלכלה, סופו יהיה רב אמר מי שזה לא יהיה.
ושום זכויות ושום מצוות לא תעמוד לו. שום דבר לא יעמוד לו.